וואי, וואי, חייבות עכשיו וואי, וואי. אני עובדת בטיקטוק המון, ואז פתאום נתקעת בגלל איזה מתכון. אם את תחליפי נתב תחשבי גם עליי, בנות חייבות עכשיו וואי, וואי. או בנות חייבות עכשיו וואי. עובדת באינסטה פתאום בעיות, כי אתה משחק פה אונליין בשטויות. תחליף נתב הרבה, איפה אתה חי? בנות חייבות עכשיו וואי, או בנות חייבות עכשיו. עושות קריירה ברשתות, עובדות קשה בלילות. Когда все работают дома через Wi-Fi, вам нужен мощный интернет от Basic. Присоединяйтесь сейчас. У Wi-Fi по акции. Установка за наш счет. Для присоединения звоните